בית אנקר, הבית שמאחוריו 25 שנות ייצור, ייבוא ושיווק מוצרי חשמל, בעלי איכות ואמינות ללא תחרות, עם אחריות ושירות מעולה. בית אנקר חולל מהפכה בתחום הגיהוץ הביתי. לא עוד גיהוץ על גחלים, מגהץ פשוט רגיל או מגהץ עדים. חברת אנקר היא הראשונה בישראל שהביאה את מגהצית הקיטור האורגינלית, וחוללה מהפכה בגיהוץ הביתי. ולפלא הזה חיכו הנשים זמן רב. הבה נעשה הכרה עם המוצר שחולל את המהפכה בשטח הגיהוץ, המגהצית. השולחן קומפקטי, נוח לשימוש, קל לאחסון, יציב מאוד ומתאים לכל בית. שולחן מתכת עם רשת אשר דרכה חודר הקיטור החזק ולא מצטברת בין הבד והשולחן שלולית מים כמו בקרש הגיהוץ הפשוט. למגהצית 3 דרגות שהנמוכה בהן מאפשרת גיהוץ בישיבה. רגליות מצטלבות עם ציפוי ניקל קרום. לרגלי השולחן הותקנו במיוחד קריות המאפשרות עמידה יציבה לסוגים שונים של רצפות. שרשרת ביטחון למניעת פתיחה מיותרת. בתוך מכסה פלסטי זה המעוצב להפליא, ישנו מיכל נירוסטה המכיל מים, המתחממים ומגיעים לחום של 140 מעלות ולחץ של 4 אטמוספרות היוצרים קיטור. דרך פתח זה במיכל מכניסים את המים. בתוך המכסה ישנו שסתום ביטחון מכני. מתג עליון לחימום המים וייצור הקיטור. מתג תחתון המכין את המגהץ לקראת גיהוץ. מנורת ביקורת הנדלקת לאחר 7 דקות, המאשרת שהמגהצית מוכנה להפעלה. פתח ניקוז להוצאת המים לצורך ניקוי ושטיפת המכל. כבל ותקע חשמלי להתחברות למקור הזרם. תא מיוחד שנשלף לאחסון המגהץ. תרמוסטט לביסות חום המגהץ, המותאם לסוגים שונים של בדים. לחצן הוצאת הקיטור בעת הגיהוץ. באמצעות חרירים אלה יוצא הקיטור. צינור העומד בלחץ וחום, דרכו עובר הקיטור למגהץ, וכבל חשמל של מערכת הקיטור. תא האחסון מרופד בשטיח מחומר סיליקון העומד בחום גבוה. לשולחן כיסוי מיוחד עם ריפוד ספוגי לשימוש גיהוץ בקיטור. תושבת נוספת למגהץ עם משטח סיליקון העומד בחום גבוה. מתקן קפיצי מיוחד להנחת כבל המגהץ לנוחות פעולת הגיהוץ. פנטסטירה של אנקר
היא המגהץ האורגינלי המיוצר על פי מודל וסטנדרטים מערב גרמניים. הינו פטנט רשום באירופה, אמריקה, קנדה ושאר העולם. שימו לב לתווית זו של חברת אנקר המונעת זיופים שונים. פנטסטירה של אנקר. יש לוודא שמתגים אלה סגורים כלפי מטה לפני כל הפעלה. למלא מים רגילים ולסגור את המכסה היטב. להתחבר לחשמל. להפעיל תחילה את המתג העליון, מיד לאחר מכן להפעיל את המתג התחתון ולהמתין כ7 דקות. עד אשר מנורת הביקורת נדלקת ומאשרת כי המכשיר מוכן להפעלה. חשוב מאוד לסובב את וסת המגהץ ימינה עד הסוף למצב מקסימום בכדי להבטיח יציאת קיטור ללא טפטוף. המנורה נדלקה והמכשיר מוכן לגיהוץ. ניתן לגהץ את כל סוגי הבדים. נשים שלא אהבו לגהץ, מגהצות פתאום בהתלהבות. אפילו גברים מצטרפים, וכל זאת בזכות פטנט מגהצית קיטור אנקר, המקצרת את זמן הגיהוץ לחצי הזמן, והופכת אותו לנעים, קל ומעולה. לבדים רגישים כגון משי וניילון אפשר להשתמש בטפלון המורכב על הפלטה של המגהץ. מגהצית קיטור אנקר זכתה בסקרי דעת קהל במקום הראשון בישראל בתחום מכשירי הגיהוץ. חברת אנקר בע"מ זכתה אף היא במקום הראשון בישראל במשאל דעת קהל בתחום שיווק מוצרי החשמל. באזורים אשר במים נמצאת כמות אבן רבה, עדיף להשתמש במים מזוקקים. עברי עוד היום למגהצית קיטור אנקר, ותהני מגיהוץ מהיר, קל, מהנה ומושלם. מגהצית קיטור אנקר היא המכשיר המודרני האמין והמשוכלל ביותר, שיפתור עבורך לתמיד את בעיית הגיהוץ המטרידה. כל הקמטים יתיישרו בשנייה וללא מאמץ. הצטרפי למהפכת הגיהוץ של מגהצית קיטור אנקר, המכשיר האורגינלי שכבש את הנשים בארץ ובעולם. אל תתפשרי, מגיע לך הטוב ביותר. המחירה רק בחברת אנקר, יבואן בלעדי בישראל, רחוב בר יוחאי 10 בני ברק. ניתן להזמין בטלפון באמצעות ויזה וישראכרט. הספקה מיידית. טלפונים אזור חיוג תל אביב 77-7553 77-5159 77-5741 ו-57-45454